לשתה את כל הים התיכון. זה מי ים, זה לא טעים. אבל צריכת השתייה היומית המומלצת היא באזור של 3 ליטרים מים ביום, ובים התיכון יש בערך 3 קווינטיליון ליטרים, אז התשובה היא שלשתות את הים התיכון ייקח לך באזור של 50 קוואדריליון שנה, שזה 5, 0, 0, 0, 0, 0. סתיו שאל, כמה זמן ייקח לרוקן את הים התיכון באמצעות תמי 4? מה יש לכם מלרוקן את הים התיכון? הוא עשה לכם משהו? מה רע בים התיכון שיש שם? שלמה הנהדר והנפלא, זה השם שהוא כתב, אז אני הולך להניח שזה פשוט השם הרשמי והמדויק שלו. הוא שאל, אם נחסום את החיבור של הים התיכון לאוקיינוסים, האם הוא יתייבש? אוקיי, זה מעניין. זה מעניין, ועל זה אני רוצה לדבר. אבל עוד שנייה אחת, לנועם, לא אותו אחד ממקודם, אני מניח יש שאלה אחרת. נועם שאל, מה יקרה אם לאגן מים גדול, כמו הכנרת או הים התיכון, היה פקק, והיינו פותחים את הפקק הזה? אוקיי, זה פשוט יותר יעיל. לא צריך תמי 4, לא צריך לשתות את הכל. איך מרוקנים מים מאיזשהו מקום? מוצאים את הפקק. זה הכל. אבל ברור שזאת פנטזיה, כן? זאת אומרת, זה מצב היפותטי מופרך. זה כמו ששואלים אותי, מה יקרה אם כדור הארץ יעצור? זה מעניין לדבר על זה, אבל זה לא דבר שבאמת יכול לקרות במציאות, נכון? נכון? אז יש סיפור שאני רוצה לספר לכם. איך לייבש את הים התיכון? והאם אפשר פשוט להוציא לו את הפקק? אלה השאלות. תכף תבוא התשובה. משהו מאוד מוזר קרה לאגם פיניור בלואיזיאנה, בארצות הברית, ב-20 בנובמבר 1980. זה היה אגם קטן, 2.5 קילומטר מצד לצד, וגם לא מאוד עמוק. היה שם פארק קטן, היו שם כמה דייגים, והייתה שם אסדת קידוח. אסדת קידוח זה בגדול מערכת תמיכה במקדחה. מקדחה מאוד מאוד ארוכה, שמגיעה עד לקרקעית הים וממשיכה הרבה מעבר לקרקעית הים, לתוך הקרקע, כדי לחפש דברים מעניינים, כמו נפט. כי נפט זה מעניין, כי מוכרים את זה בהרבה כסף. עכשיו, במקרה המסוים הזה, האגם הזה היה מעל מבנה גיאולוגי שנקרא כיפת מלח. זאת תופעה גיאולוגית שבה גוש של סלע מלח נדחף אל פני השטח בצורה של מין פטריה, שחלק מתופעות הלוואי של זה שהרבה פעמים מתחת לכיפה הזאת, לפטריה הזאת, יש מאגר של נפט או גז. האם באמת יש שם נפט, והאם זה בכמות ששווה להתאמץ בשבילה? את זה לא נדע עד שלא נבדוק. אז זה מה שהם עשו שם. זה היה קידוח ניסיוני כדי לנסות לאתר נפט. במקרה המסוים הזה להגיע לקרקעית הים לא היה אתגר כזה גדול, כי אגם פיניור הוא לא עמוק בעומק של 4 מטרים בממוצע. הקידוח אבל היה הרבה יותר עמוק מזה. הם כתרו כבר לעומק של 375 מטר, והתכוונו לקדוח עמוק יותר, רק שהמקדחה נתקעה. שזה דבר שקורה כשקודחים כל כך עמוק. אז הם ניסו לעשות את מה שעושים במקרה כזה, לסובב בכיוון ההפוך, לחבות ולהדליק מחדש, אבל משהו היה לא בסדר. המקדחה לא השתחררה, היא התעקמה. ויותר מזה, כל האסדה התעקמה מסביבה. עכשיו, היה מאוד לא ברור מה בדיוק קרה שם, אבל אסדות קידוח זה דבר מסוכן, ויש בהם הוראות בטיחות, ואנשים יודעים שאם קורה דבר מסוכן, אם יש חשש למבנה של האסדה, קודם כל מתפנים, ואז שואלים שאלות. אז קודם כל, 12 אנשי הצוות של האסדה ירדו לסירה ושטו לכיוון החוף. ושמו לב שזה היה יותר קשה מהצפוי, כי היה זרם חזק שדחף אותם בכיוון הנגדי. שזה מוזר, כי לא אמור להיות שם זרם בכלל. זה אגם קטנטן ורדוד, לאן יהיה זרם? אז אולי הם קצת נלחצו, והם לחצו על הגז והם הגיעו אל החוף. הם לא היו יחידים, גם דייגים שהיו באגם באותו זמן שמו לב שמשהו מוזר קורה, וגם להם היה שכל מספיק להגיד, לא ברור מה קורה כאן, אבל אולי עדיף להסתכל על זה מהחוף ולא מהסירה. הם הגיעו לחוף, בזמן, כדי לראות את האסדה שלהם, נוטה על הצד
יותר ויותר, ונופלת, ונבלעת במים. מה שלא מסתדר עם העובדה שהעומק של האגם הזה היה רק 4 מטר, כי האסדה הייתה הרבה יותר גבוהה מזה. לאן היא הלכה בכלל? ובמקום שבו היא שקעה התחילה להיווצר מערבולת. מערבולת גדולה ממש. מערבולת שנראית כאילו מישהו פשוט הוציא את הפקק לאגם הזה. בינתיים, לא רחוק משם, היה מכרה. אמרתי כבר שבאזור של האגם הייתה כיפת מלח, ובכיפות מלח לפעמים אפשר למצוא נפט, אבל אתם יודעים מה עוד אפשר למצוא בכיפת מלח? מלח. זה עשוי ממלח. אז היה שם מכרה גדול של מלח, כי מישהו צריך להביא את המלח שאתם שמים על הסלט. עכשיו, כשאני חושב מכרה, הדבר שקופץ לי לראש זה מכרה פחם. זאת אומרת, מנהרות צרות ואפלות, ואנשים מלוכלכים עם פנסים על הקסדה שחוצבים עם מקושים ומסיעים דברים בעגלות קטנות כאלה. אז מכרה מלח ממש לא נראה ככה. כי פשוט במכרה מלח הם לא מחפשים מלח, הם חוצבים במלח. הצלע שהם נמצאים בתוכו הוא מלח. אז המגבלה על גודל המנהרה זה פשוט כמה הם יכולים להוציא מתוך הקרקע בלי שהיא תיפול להם על הראש. אז אל תחשבו מכרה פחם מנהרה צרה, תחשבו מכרות מוריה. זאת אומרת, אולמות גדולים ומסדרונות רחבים מאוד שכולם חצובים פשוט בתוך מלח. זה היה משהו כזה, היו שם מנהרות ברוחב של מגרש כדורגל ובגובה של בניין של 8 קומות. זאת מנהרה מאוד גדולה, והיו שם כמה קומות כאלה, והיו אנשים שעבדו במכרה הזה, כשהם התחילו לשים לב לרעשים משונים מלמעלה. אז הם שלחו מישהו לקומה העליונה לבדוק מה קורה שם, והוא גילה שמה שעשה את הרעשים זה פשוט כמה חביות שנתקעו אחת בשנייה. זה שהיו שם חביות זה היה קצת תמוה, כי הן לא אמורות להיות שם, אבל מה שיותר מדאיג זה שהסיבה שהן נתקעו אחת בשנייה זה שהן צפו במים. כי הייתה שם הצפה של מים. עכשיו, הנה העניין, תחשבו על מה שקורה למלח כששמים אותו במים. עכשיו תחשבו שאתם נמצאים בתוך מקום מתחת לאדמה, שכל הקירות וכל העמודים והתקרה שלו עשויים ממלח, ועכשיו יש בו מים. זה לא טוב. אז גם כאן התקבלה אותה החלטה שהיא, אין לנו מושג מה קורה כאן, אבל קודם כל נצא החוצה, אחר כך נחשוב על זה. אז הכריזו על פינוי מיידי של כל העובדים החוצה מהמכרה, דבר שקל יותר להגיד מלעשות, מכיוון שהדרך פנימה והחוצה מהמכרה הייתה מעלית איטית מאוד, שיכלה לסחוב עד 8 אנשים בכל פעם, ובמכרה המוצף לאיתו הזה היו 55 אנשים. אני מנחש שההמתנה למעלית הייתה קצת לחוצה. איך מחליטים מי נכנס קודם ומי אחר כך? זה גם שאלה, אולי היו מריבות בנושא. היה לחוץ. אבל אני לא הולך לעשות את זה יותר מדי סיפור מתח. אני אגיד לכם מיד שכולם הספיקו לצאת החוצה, כן? כולם הצליחו לצאת ולעלות למעלה ולשאול מה לעזאזל קורה כאן, ולהעיף מבט אל האגם ולראות אותו מתרוקן. מה שקרה, כמו שנהיה מאוד ברור ברגע שחיברו אחד ועוד אחד, זה שאסדת הקידוח מלמעלה קדחה בטעות חור אל תוך התקרה של המכרה מלמטה. החור לא היה גדול, המקדח היה בקוטר של 40 סנטימטר. והחור הזה מלא במים כל הזמן, כי הוא מתחת לאגם, אבל ברגע שהחור הזה הגיע אל החלל של המכרה, המים, כמו מים, התחילו לזרום פנימה, וזה חתיכת זרם. וכמו שקורה כשמזרימים מים אל חור ממשהו מסיס כמו מלח, החור התחיל להתרחב. מכיוון שיותר מים זרמו עכשיו, אז הוא התרחב עוד יותר. הוא הפך לחור בקוטר של 10 מטרים בערך, שהאגם הלך והתרוקן לתוכו. הדבר שקרה באגם מלמעלה זה אותו הדבר שקורה כשאתם מוציאים את הפקק באמבטיה
ונוצרת מערבולת שמסובבת את המים בדרך למטה, רק שזאת הייתה מערבולת בקנה מידה הרבה יותר גדול, שסחבה איתה את הכל. אז האסדה שעמדה ממש מעל החור פשוט נבלעה בפנים, וסירות שהיו באזור נשאבו פנימה, ואז גם חלקים מהחוף הסמוך נסחפו למים ונבלעו במערבולת. עצים, מגרש חנייה, משאית שעמדה בסביבה, בית אחד שעמד שם במשך שנים בלי להפריע, פשוט נשאב למטה ביחד עם כל המים של האגם. תוך 3 שעות האגם התרוקן. בנקודה שבה עמדה האסדה מעל המכרה היה עכשיו בור עצום, ויתר האגם הרדוד היה פשוט ריק. אבל זה לא נגמר שם. האגם נמצא כמה קילומטרים מהים, ממפרץ מקסיקו, והייתה תעלה קטנה שהובילה מהאגם אל הים, משום שככה זה עובד, כל הנחלים הולכים אל הים, יש את חוק הכלים השלובים. מים רוצים להיות במקום נמוך יותר. כשעכשיו לא היה אגם. אז מה שקרה זה שהמים בתעלה הזאת התחילו לזרום בכיוון ההפוך. במקום שהאגם יזרום אל הים, הים זרם אל האגם. מי ים התחילו לזרום לתוך האגם הזה ולמלא אותו מחדש, מכיוון שהיה שם עכשיו הבור הגדול הזה, זה יצר מפל מים עצום בגובה של 45 מטר. שזה דרך אגב היה המפל הכי גדול במדינה למשך כמה זמן, אבל לפני שמישהו היה יכול לחשוב להפוך את זה לאתר תיירות ולמכור כרטיסים, המפל הזה הפסיק להתקיים כי האגם פשוט התמלא מחדש. זה לקח 3 שעות בערך לאגם להתרוקן, ובאזור של 3 ימים עד שהוא התמלא מחדש. אבל אחרת, משום שהוא היה עכשיו אגם שונה. מה שעד עכשיו היה אגם רדוד של מים מתוקים, היה עכשיו אגם עמוק מאוד של מים מלוחים. מאוד מאוד מלוחים כנראה, כי זה לא סתם מי ים, זה מי ים שנמצאים ישר מעל מרבץ ענק של מלח. כמה ימים אחר כך, החור בתחתית האגם המשיך להקיא דברים, כלומר לפלוט דברים שנסחפו לתוכו. סירות שנשאבו פנימה, עכשיו נפלטו חזרה. חביות פתאום נפלטו חזרה, זה בטח היה מאוד משעשע. דבר אחד שצריך להגיד על האסון המאוד מאוד יוצא דופן הזה, זה שאף אחד לא מת. למרבה המזל, כל בני האדם בסביבה, גם האנשים באסדה וגם האנשים במכרה וגם כל היתר, הצליחו להתפנות בזמן. אם האנשים במכרה היו ערניים פחות, אז זה היה נגמר הרבה יותר גרוע, אבל כמו שזה, זה לא היה אסון אנושי, זה כן היה אסון סביבתי, כי בני האדם היו בסדר, הדגים לא. כל הדגים שהיו באגם הזה הלכו ביחד עם המים. כלומר, איפשהו בתחתית של הבור הזה כנראה יש ערימה גדולה של דגים מופתעים מאוד. עכשיו, מי אשם בכל העסק הזה? גם חברת הנפט וגם חברת הקריאה הן היו מודעות לקיום אחת של השנייה, והן העבירו אחת לשנייה מפות כדי לתאם ביניהן, כדי שבדיוק הדבר הזה לא יקרה. אבל זה קרה, מה שאומר שמישהו באיזשהו מקום עשה טעות. וכמובן ששתיהם האשימו אחת את השנייה, וטבעו אחת את השנייה, ומי באמת אשם בטעות הזאת, זה בהחלט דבר שצריך לחקור. הבעיה היא שכל הראיות נשאבו לתחתית האגם, אז מאוד קשה לדעת מי באמת היה אשם בכל העסק הזה. בכל מקרה, השאלה של נועם הייתה, מה היה קורה אילו לאגם היה פקק, והיו מוציאים את הפקק הזה? אז התשובה מתברר שבמקרה כזה, המים היו יוצאים. אוקיי, אז התרחיש המופרך הזה הוא לא עד כדי כך מופרך. אפשר לעשות את זה. אז מה אם נעשה את זה בים התיכון? פשוט נמצא את הפקק שלו ונפתח אותו. נעשה פתח בקוטר של 10 מטר, תהיה זרימה עצומה של מים. מה יקרה? אז מה שיקרה זה אותו דבר. המים יתרוקנו. רק מה? זה ייקח זמן. העניין הוא שהאגם פיניור היה אגם קטן.
והים התיכון הוא ממש גדול. לא רק מבחינת הגודל שלו בקילומטרים, אלא גם מבחינת העומק. יש חלקים בים התיכון שהם בעומק של קילומטרים. מכיוון שאנחנו יודעים כמה זמן לקח לאגם ההוא להתרוקן, שזה בערך 3 שעות, ואנחנו יודעים פי כמה גדול הים התיכון, אז אפשר לחשב כמה זמן זה ייקח לים התיכון להתרוקן, וזה יוצא שלרוקן את הים התיכון באמצעות חור בתחתית שלו בקוטר של 10 מטרים, ייקח בערך 7,300 שנה. וזה הרבה זמן לחכות. אנחנו אפילו לא נראה את המערבולת המרשימה הזאת, משום שהמערבולת הזאת, ואת אתם יודעים מהאמבטיה אצלכם, היא נוצרת רק כשפני המים יורדים ממש נמוך אל מעל החור. לא רואים אותה בהתחלה. אבל יותר מזה, כל זה כבר קורה. מה, אתם חושבים שבתחתית של הים התיכון אין חורים בכלל? הים הוא לא אמבטיה, התחתית שלו היא לא חרסינה, היא לא חומר קשיח אחד ששום דבר לא יכול לדלוף מתוכו. מן הסתם, בתחתית של הים התיכון כבר יש סדקים, ומהם מים דולפים. כל עוד יש לאן לדלוף עוד חור, לא ישנה כל כך הרבה. ומעבר לזה, כל המים שדולפים מהתחתית של הים, זה לא משנה. זה לא משנה כי זה זניח. זה פשוט ממש מעט ביחס למים שנעלמים מהים מהצד השני, מלמעלה. כי באזור של הים התיכון, אני לא יודע אם שמתם לב, חם. וכשחם, מים מתאדים. אז אתם אולי לא רואים את זה קורה, אבל השמש מעדה מים מהים. כל ים, אבל כרגע אנחנו מדברים על הים התיכון.